אוי, לא, ציפי. כן, ציפי. לא, אני לא הגעתי, כי אני ממש מרגיש לא טוב היום. אני מרגיש כאילו יש לי חום מאוד מאוד גבוה, ואני לא משקר אותך, אני נשבע לך. קחי, דברי עם הרופא שלי, אני אצלו במרפאה. שלום, ציפי. מדבר דוקטור לואיבל, רופא פרטי שלי, אלישע. הוא כרגע סובל מהתקפת שפעת מאוד מאוד חזקה, אז אני ממליץ לאלישע להישאר בבית, לא להתקרב לאזור בית הספר, ומאחל לך בריאות והחלמה מהירה עם התרולה וכל טוב, ביי ביי. מה זה, מי אתה? איך הגעת לפה? שי, אלישע, זה אני. מי זה אני? זה, מה זה מי זה אני? זה אני יורגן. יורגן, יורגן? נאי, יורגן, יורגן, זה התאום המירושה שלי. זה אני יורגן אחת, בן דוד שלך. בוא תביא חיבוק. מה אתה עושה פה? הייתי בטוח שחזרת לשוודיה. אוי. אתה לא מאמין איזה סיפור היה לי, בן דוד. מה, ספר? רציתי לנסוע לשוודיה, אבל אז פתאום הגעתי למקום קסום ומופלא. אולי שמעת עליו פעם. הזוהר הצפוני. לא. הדיוטי פרי. אני מכיר, אבא שלי עשה לי שם את הבר מצווה כדי לא לשלם מע"מ. כל כך הרבה דברים לא בריאים בכל כך מעט כסף. איך שנכנסתי לשם אמרתי לעצמי, יורגן, לא עניתי. יורגן, לא עניתי. יורגן. מה? אתה הולך לקנות את כל הדברים בדיוטי בקצת קצת ולמכור אותם בשוודיה בהרבה הרבה. יפה, אז למדת משהו מבן דוד שלך, אבל איך הגעת לפה? קניתי 100 טון נחשים סיכומי. נו, אז איפה הבעיה? אכלתי הכל. אכלת 100 טון נחשי גומי? מה אני אעשה? היה לי טעים. טעמתי אחד, היה לי טעים. טעמתי עוד אחד, היה לי טעים. טעמתי שלישית, היה לי טעים. טעמתי רביעית, היה לי טעים. טעמתי חמישית, היה לי טעים. טעמתי 100 טון, היה לי טעים. גברתי את כל הנחשושים, אלישו. זה מקסים בעיניי. התמכרות לנחשי גומי, זה עבר לך בגנים. כן, אבל מרוב סוכר נרדמתי ופספסתי את הטיסה לסווידן. נשארתי בלי כסף וחזרתי למקום היחידי שאני מכיר בישראל, בית הספר על שם הרצל. אבל איפה היית 3 חודשים? בתוך הגירות, אלישו. פה בבית ספר? אבל איך הצלחת לשרוד? בלילות הייתי יורד ומחפש לי מזון. ציפי האשימה אותי בזה. הייתי שותה את הנוזלים של התפוחה. לא יותר פשוט לאכול אותם? יש בזה משהו. ספרתי את הימים שנשארו לי. גם בזה האשימה אותי. כל היום זרקנו את השלג אחד על הקבוטות של השני, והוא פגע את הפור. ומצאתי לי חברים חדשים לשוחח איתם. גם בזה האשימה אותי. וואו. איך לא חשבת לפנות אליי לפני זה? אתה כל כך יפה, וכל כך חכם, וכל כך מצליח. שהתביישתי פשוט. נו, באמת, יורגן, אתה לא צריך להיות נבוח. זה שאני יותר חכם, יותר מוצלח ויותר יפה מרוב האנשים, בסדר, זה לא נותן סיבה לא לפנות אליי. אבל אל תדאג, אני אעזור לך. יש לי רעיון. בוא נרקוד קצת. Auf den Hamburger Barkassen fahren Kapitäne mit Patent. Und man kann sich drauf verlassen, dass ein Captain alles kennt. Die Container auf dem Vordeck haben einen eigenen Motor. Denn bei Sturm fliegt manche Box weg, das kommt häufiger mal vor. Dass Container voll beladen gehen, krachend über Bord. Doch mit Motor ausgerüstet fahren die selbst in jeden Ort. אני בדיוק מסיים את המנת סלמון החדשה שלי. אני אקרא לה סלמון... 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 סלמונלה! ילדים, ילדים, מנה חדשה אצל קסוטו, סלמונלה. תלכו הביתה ותגידו להורים שלכם שאצל קסוטו אוכלים רק סלמונלה. מדהים, כמה זה?
כלום. לא עולה היום כסף, אלא. תדעי לך שאני לא התרגשתי ככה מאז שזכיתי בתחרות הבישול של בית האבות סוף הדרך. אני הכנתי להם קומפוט ופיתה. שש, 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 במה זכית? מה זאת אומרת? הקומפוט בפיתה נכנס לתפריט. ו? ותחושת סיפוק על עזרה לזולת. שלום לך. אלה לא יכולה לענות כרגע. צחקת עליי, תתקשר אחר כך. עזרה לזולת. היי, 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 קסוטו, אתה סתום וגאון. לא הבנתי. ברגע זה מצאת דרך להכניס לבית הספר מאות אלפי שקלים. תודה לך. היי, יורגן, סמוך עליי, אני יודע מה אני עושה. אני לחוץ אל אישו, אתה בטוח שזה יעבוד? תקשיב לי, אורגן, יש שתי מקצועות בעולם של אנשים לא אכפת מי עושה אותם, אוקיי? הראשון זה השר לפיתוח הנגב והגליל, השני זה מורה מחליף. שתבין, פעם אחרונה הביאו לנו דחליל. לפני זה מישהו שאוכל זכוכית, ועוד איזה מוזרה לפניה שעשה לנו חוג חיות. מה רע זה חוג חיות? שהחיות היו הקינים מהראש שלה. חוץ מזה, תקשיב, אתה לא במצב של לברור את עבודות, אוקיי? אתה חייב לחזור לשוודיה. אוי, לא. אתה לא... לא, לא, הוא לא, הוא המורה המחליף החדש, קוראים לו יור... יורבל. יורבל. יורבל? זה שם מוזר. זה לא מוזר, זה, הוא בא פשוט משוונדונזיה. זה מדינה... זה לא מדינה, זה בעצם אי קטן בין שווייץ לאינדונזיה. שוורטפונטה. זה השם של הנשיא שלהם. יש לך ניסיון? לי? בטח, אני, יש לי ניסיון מחליפות בהרווארד, ניסיון מחליפות באוקספורד, ב-College of University of Fallujah. Fallujah. Pull-and-Band. Pull-and-Band. Gin and Jenny. Yeah. Foreign Denny. אתה לא יכול זכוכיות במקרה. נאי, נאי. רק נהיה סופן. אוקיי. יש לך תעודת יושר מהמשטרה? האמת שהייתה לו, הוא הראה לי אותה, והכלב שלו אכל אותה תעודה, כי זה הייתה תעודה. כלב שלי עכשיו עבר לטבעונות, מאז הוא אוכל רק טפים. הוא אכל לי את תעודת יושר של אוניברסיטת הרווארד, את תעודת יושר של אוניברסיטת אוקספורד. ג'ן ובניס. ליבן דני. דורן דני. אז קבל המל... תעשו מה שאתם רוצים. ברוכים לכולם. זה לא... כן, זהו, סתום. תלמידים, אני שכחתי להגיד לכם, זה אגב המורה מחליף לנו החדש, קוראים לו יורבל, והוא משוונדונזיה. אני מורה יורבל משוונדונזיה, מחליף את המורה המחליפה הערבית. זה... כן, זהו, סתום. שקט, לא מדברת שם! אני לא באתי פה מה לעשות, טיקטקי, שקט, שקט, שקט! יורקן, בוא, זה חבר, לא... בוא נחזור לתוכנית. סליחה, אני נכנסתי בדמות. תלמידות יקרות, רבית השאיר לי הרבה חומר לעבוד אתכם. בוא נראה. הנה. שיעור חופשית! מסיבה! מרוקדת, מה זה כל הבלגן הזה? אז גני ציפי, אני יכול להסביר. מה שקרה זה, המורה המחליף שלנו, יורבל, הוא מעביר לנו עכשיו שיעור תנ"ך בכל הנושא הזה של של המבול. מה כל הדבר הזה קשור למבול? זה קשור מה... אנחנו מגלמות אנשים לפני מבול, אנשים רעות משתוללות לפני מבול. עכשיו בדיוק אנחנו מגלמות חיות מנכנסות בתיבות. זו קריאה אחרונה לגרבילים לתיבה. קריאה אחרונה, גרבילים, קריאה אחרונה לתיבה. זו גרבילים לתיבה. זו כשפנפנות סלע. זו כשבלולות לתיבה. זה נפלא. זה
יוצא מן הכלל. אתה המורה המחליף? אז גם ציפי, הוא לימד גם בכל העולם, בכל האוניברסיטאות הכי מקובלות, בהרווארד, הנגנזן, ביזנלובש, אינוון, אברקשנס, אינוון. נפלא. כשתגיעו לשיעור על מכות מצרים, אני רוצה להשתתף. בטח. תלמידים יקרים, אני גאה להכריז את תחרות המנה של המדינה. בשלו עוד היום את המנה האהובה לכם, ותביאו אותה לקפיטריה של קסוטו. המנה שתנצח תיכנס לתפריט הקפיטריה. תודה לכם. כמעט שכחתי. דמי השתתפות בתחרות 500 שקלים לכל תלמיד. הטעם הזה מחזיר אותי לילדות. לימים שהייתי אוכל קובבות מארגז חול. או, זקאי הקטן. מה הבאת לנו? תביעה בפיטה? אה? זרטות מטוגנות של נושים? למה ציניות, קסוטו? תדע לך? שהמנה הזאת מאוד קרובה לי ללב. אבא שלי מביא לי אותה כל יום למיטה לפני שאני יוצא לבית ספר. וואו, איזה סיפור מרגש. באמת חסר לנו כאלה בתחרות. טוב, בוא נראה. מה זה? טחול סלופחים, מלוי ברכיים של עז. איך אוכלים את זה? צריך הרבה אומץ. למה אבא שלך מביא לך את זה? מה לא מובן? נגיד אני ואבא שלי הולכים למסעדה כדי לחגוג שבית יתומים נסגר, אז אנחנו שמים קצת מזה במנה, קוראים למנהל, אחר כך הוא מביא לנו 500 פיצוי ו10% מהרווחים של המסעדה. אוקיי, אז למה אתה צריך לאכול את זה כל בוקר? כדי להתחשל. תראה, בכיתות א' עד ג' היו לי עוד כאבי בטן. בכיתות ד'-ה' היה לי עוד הזיות וטיקים כאלה. השנה נעלמו לי כל התופעות לוואי. אפילו נעלם לי רפלקס הקאה. יופי. טוב, אז שים את זה שם. אתה לא מתכוון לטעום? טעמתי בלב. אלישו, יש לי חדשות טובות וחדשות רעות. דבר איתי. החדשות הטובות שציפי הציעה לי קביעות. בגז! החדשות הרעות שקיבלתי את המשכורת הראשונה. לא נכון, זה מה שמורה מרוויח במדינה? בקצב הזה יהיה לי כרטיס חזרה לסווידן בשנת 2039, אלישו. לא, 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 2039 לא טוב לי, כי קבעתי כבר חופשה בבננה ביץ'. אז מה אנחנו עושים? צריך למצוא פתרון אחר. יש לי! נפתח סטארט-אפ! סטארט-אפ זה גאוני! ניכנס להייטק, נעשה סטארט-אפ, ואז נדפוק אקזיט. נכון, הייטק, סטארט-אפ, אקזיט. עכשיו רק צריך להחליט כמה אחוזים כל אחד יקבל. לדעתי מגיע לי קצת יותר, כי זה היה הרעיון שלי. אורגן. היי אורגן, היי אלישה. מה הפסדתי? אני ויורגן חשבנו על סטארט-אפ. ואקזיט. מגניב. מה המוצר? סטארט-אפ. ואקזיט. מה המוצר, אבל? עמית, בוא, תשאיר את החישובים הכלכליים לאנשים מבוגרים, אוקיי? אנחנו עושים ישר אקזיט. וסטארט-אפ. לא, זה לא עובד ככה. סטארט-אפ זה השם הכולל לרעיונות ומוצרים חדשניים. אם אין לכם מוצר, אתם לא שווים הרבה. ילד מבאס. יורגן, צריך לחשוב על דרך אחרת איך להתעשר. אצלנו בסווידן אנשים התעשרו מפירמידה. לא, מה פירמידה? אתה יודע כמה שנים לוקח לבנות את זה? לא, לא פירמידה כזה, פירמידה של מודל עסקי. לא הבנתי. זה נורא פשוט. מישהו מוכר לאנשים דיסקים. אבל לא סתם דיסקים. זה דיסקים שמסבירים לאנשים אחרים איך למכור עוד דיסקים. עד עכשיו לא הגיוני בעליל. חכה, זה הולך ונהיה הרבה פחות. האנשים שקנו את הדיסקים לומדים מהדיסקים איך למכור עוד דיסקים, ואז הם מוכרים עוד דיסקים, שמסבירים לאנשים איך למכור עוד דיסקים. כל דיסק שהם מוכרים, אתה מקבל ממנו אחוזים. ואיך זה הלך לכם? קטסטרופה לאומית, מוטטת את הכלכלה השוודית, אנשים אכלו לעצמם את הידיים והרגליים מרוב רעב, אבל, וזה אבל גדול, חלק קטנטוש, ממש קטנטוש, נהיו מולטש מיליונר. אתה חושב על מה שאני חושב? לא, אתה חושב על מה שאני חושב. שווארמה היא נגיעה של חריף? לא. ילדות וילדים, מי לא שאל את עצמו אי פעם, איך אני יכול להרוויח הכנסה שהיא גם פסיבית? בשביל זה הבאתי את המיזם יורגן הקיצות בעם. המיזם שיכול להפוך כל אחד מכם למולטש מיליונר.
וואו, תקשיבו, אין לי קשר לזה, וזה נשמע לי מדהים ולא חשוד בכלל. כדי להבין איך זה עובד, תצטרכו לקנות את דיסקים שמסבירים איך למכור עוד דיסקים לאנשים, שמסבירים איך למכור עוד דיסקים לאנשים שימכרו עוד דיסקים. למה שאני ארצה לקנות דיסק שמסביר איך לקנות דיסקים? כדי למכור עוד דיסקים. תקשיב, זה רעיון מבריק, אני אומר לך. למה שמישהו יקנה ממני דיסק שמסביר איך למכור דיסקים? חמוטיש, תקנה דיסקים, תקשיב לדיסקים, ואז לא יהיה לך מלא שאלות של חוכמולוגיש. לא מעוניין. לך בית. בואו לקנות דיסקים! אני רוצה! כן, חמוד. הייתי רוצה 20 דיסקים. בבקשה. לא 20, 40 דיסקים. לא 40, אני אקח ארגז. ארגז דיסקים? כן. בבקשה, ילד. תהנה. תודה רבה. ארגז שלם נמכר. ילדים, קניתי ממנו ארגז של דיסקים? וואו, זה מה זה כיף, כדאי לכם. מי קיבל אמר ולא אמר אני? בואו לחתוב את הדיסקים! תנו לי את הכסף, לא לחתוב, יש מספיק לכולם! בבקשה, את הדיסקים. מעניין. חשבת אולי לבשל את האורז? את... אהבת עכשיו ילדה. באמת? כן, את עדיין דורכת עליה. אז אכלתי קינוחים בסגנון רומי. נשמע מעניין, מה זה אומר? אהה. יש משהו בלי הפנים שלך? ברור. מה זה? כתוב פה רומי. בתיאבון. שכחתי את הדבר הכי חשוב. אני באתי מבית לא פשוט. המקרר תמיד היה ריק, המדיח היה ריק, הג'קוזי היה ריק לגמרי. מה את עושה, ילדה? מה יש לך? מאחורי כל ריאליטי תמיד צריך סיפור מרגש. אפילו מראה לא הייתה בבית. כדי להסתכל על עצמי, אני הייתי צריכה לחכות שיהיו שלוליות. איך הייתי? אז כמה כסף הרווחנו? 5,426 שקלים. מעולה, אז אתה יכול לקנות כרטיס טיסה לשוודיה. אפילו יישאר לי עוד עודף לקנות נחשות גומי. לא, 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 אל תתחיל עם זה, אתה תהיה עוד פעם מכור. אני לא אהיה מכור. אתה תהיה מכור. אני לא אהיה מכור. יוגן, אתה תהיה מכור. אני לא אהיה מכור. טוב, די עם זה, פשוט תקנה כרטיס וטוס מפה. אבל הכסף לא אצלי. אז איפה הוא? השקעתי אותו, קניתי עוד 20,000 דיסקים. אוי, יוגן, אתה גאון! נכון? מה? לא, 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 אתם נראה לי לא הבנתם את הקטע של הפירמידה. מה שקורה זה שאחד מפסיד את כל הכסף שלו. אתם הפסדתם את כל מה שחסכתם. אוי, לא. אתם סתומים. סכין נוזלית. בתיאבון, שף. אוה. נו, טוב. כמה רע זה כבר יכול להיות? צ'ונט גלידה. גלידה עם צ'ונט. על מצע נייר טואלט. כל אבות המזון במנה אחת. עשיתי רע. מה? אה? וואי, אתה צודק. שכחתי לשים לך את הציפוי. איזה נמלים אתה אוהב? אדומות או שחורות? טוב, אני אשים לך את שניהם. טעים, לא? זה נייר משומש? ברור מה. כל הוויטמינים במשומש. ילדות נכבדים, אנשים נכבדות. במהלך יום זה, למדתי אתכם לקח חשוב בחיים. איך להיזהר מעוקץ של פירמידה. זה הזמן לחשוף שהכל הייתה מתיחה אחת גדולה. חי, חי, חי. לא ראיתם את זה בה. עכשיו כל אחד בתור שלו מחזיר כסף לקופה. נראה לך, יש לנו חוזה. תוכנית ב'. טוב, אין יותר בחור נחמדה, את הכסף אליי עכשיו. יורבל כועס, זה יורבל מסוכן. הנה. תוכנית ג' אני מצטער שצעקתי. פשוט היופי שלכם סנוורה אותי. אני עומד פה מהצד ואני לא ראיתי בחיים אנשים כאלה יפים. אצלנו בשוודית אומרים, Es finden du es oft in Öktelen soft eichen stövlil echten wütetim. שזה אומר, אנשים טובים מחזירים כסף, לא דופקים קטע מסריח. פליז,
פליז, אני מתחננת. יש לי שלושה אבזות קטנות בשביל ישי. הגדולה הולכת לכיתת א', מחר, ואני רוצה לחזור אליה בגן חובה. בבקשה, אני מתחננת. תנו לי את הקצב. לא צריך. אתם צריכים להתבייש לכם, באמת. אחר כך למה אנחנו נראים ככה בעולם? בן אדם משוודיה. תבכה, תבכה. בוכה, בוכה. תגידו, אתם לא מתביישים? מה, אין לכם לב? המורה שיושב כאן הוא בעצם ילד. זה ילד תמים מכיתה ו' בשוודיה. ו' שלוש. נכון, זה ילד, הוא תמים. שאם הוא יסיים את הבית ספר שלו, הוא יהפוך למיליונר. וזה הזמן, ילדים, לעשות את הדבר הנכון. נראה לך שאני מוותר לו על החוב? מי אמר ותר על החוב? זה הזמן לקנות אופציות. אופציות, אתם יודעים מה זה? זה אחוזים מהירושה שלו. אתם יודעים איזה השקעה משתלמת זאת? זה הכנסה מטורפת. תאמינו לי, אני עשיתי את זה. איזה חמודים, תודה רבה. זה הצעד הנכון, תודה, תודה, תודה. תודה רבה, תודה מותיק. תודה רבה. תודה. תודה בן דוד, אני לא אשכח לך את זה. יוגן מגיע לחלק מהכסף. אוף, אוף לי מהפנים. אוף. זהו, הגענו לשלב ההכרעה. מי תהיה המנה שתיכנס לכפרית בית הספר? אלא מבקש ממך ומתחנן בפניך, אל תעשי את זה. והמנצח בתחרות המנה של הרצל הוא... אלא לא. היא... אלא... זקה הקטן! עם תחול צלפחים במילוי ברכיים של עז. בתאבון לכולם. כמעט שכחתי. תעודת, הוקרה, לקסוטו, לתרומתו, לזולת. בבקשה, בתאבון לכולם. נו, מה אתם אומרים? זאת המנה הכי מגעילה בהיסטוריה של הגורל. אני הולכת לתבוע את בית הספר הזה. מה זה הדיבור הזה? זאת מנה מקסימה אבל מזינה. נכון. הנה, תראו, אפילו אני אוכל. אוי, אוי, אוי. אוי, קסוטו, אתה והרעיונות שלך. אוי, אני כל כך הולכת לתבוע אותך. אוי, אוי. היי, ציפי. אני לא הגעתי לבית ספר כי אני במיון עכשיו. הנה, אני אתן לך את האחות הראשית. שלום לך, ציפי, מדברת דוקטור פטרושקה, הבעיה של אלישה כזאת. נשכה אותו של דג בזמן שהוא בילה בחוף הים. אלישה לא יוכל להגיע לבית הספר עם כתף אחד, על כן אני ציוויתי את אותו להיות בבית 8 ימים, ואתם ביי לביי. יוגן? אלישו. מה אתה עושה פה שוב? לא אמרת שאתה חוזר לשוודיה? רציתי, אבל אז הגעתי למקום קסום ונפלא. אני יודע, דיוטי פרי. כן, ואז... קנית מלא סוכרת גומי והתחלת לאכול אותם. יותר גרוע. סוכרת חימה, אתה רוצה עוד. ועוד, וזה מתמוסס לך בפה. יוגן, אתה מכור. אני לא מכור. אתה מכור. אני לא מכור. אתה מכור. אני לא מכור, אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. לא, הנה, עכשיו אתה בשלב ההכחשה. אני לא בשלב ההכחשה. עברת עכשיו לשלב ההדחקה. אני לא מדחיק. אתה בשלב ההדחקה. מדחיק מה? הנה, עכשיו אתה בשלב הכעס. אני לא כועס! לא כועס! הנה, אבל אני נשבע לך שעכשיו אתה תעבור לשלב ההתנתקות. אוי! אוי! סליחה, אלישו. אלישו, סליחה. ועכשיו עברת לשלב החרטה. חרטה ממה? שאתה מכור. אני לא מכור. אתה מכור. אני לא מכור. אתה מכור. אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. הנה, חזרת שוב לשלב ההדחקה. הדחקה ממה? והמנצח בתחרות המנה של הרצל הוא... אלה... היא... אלה... זקה הקטן! עם כל צלפחים במילוי ברכיים של עז. עם תחול... עם תחול...
עם המנה... עם תחול צלופחים במילוי... תחול צלופחים במילוי ברכיים... רגע, תמשיכו, תמשיכו. תחול צלופחים במילוי... עם תחול צלופחים... תגידי אם ואני אקריא, נו. אם... עם תחול צלופחים במילוי ברכיים של טוסט.